הסיפור של ניק הוא סיפור טרגי. ניק במקור ממציאות מקבילה, יקום מקבילה שלנו. יקום שבו בוני בונבוני הפך להצלחה חובקת עולם, והצלחה שהפכה את היוצר שלו, אורי זינדל, למולטי מיליארדר, וזה כאב לניק. מהקינה, כי ניק היה צריך ללכת לרעיונות עבודה, ולשבת שעות, ימים ולילות במשרדים, ולכתוב קוד, ועוד לתעד את הקוד עם הערות. והוא רואה שם אז מה שהוא עשה, הוא גילה דרך לחדור ליקום שלנו, ולשכפל את עצמו. יש מיליוני ניקים בעולם, וכל המטרה שלהם זה למנוע את ההצלחה של בוני בונבוני. אבל אני אגיד לך, ניק, על אפך ועל חמתך, בוני בונבוני יצליח, ואני מבטיח לך שיהיה ערב מרתון בוני בונבוני מספר 3, וגם אתה תלך אליו. אתה בעצמך תלך אליו, ואתה תתנצל בפני היוצר שלו. אוקיי? אחרת יהיו לזה השלכות חמורות. תפסיק עם זה. תחזור ליקום שלך, די.